זאת הדירה ממוצעת לכל הממתינים. אתם רואים פה שש נפשות, בערך 25 מטר. בעצם נמצאים כבר על הארגזים, על המזוודות. כל אחד חושב שבחודש הבא, בשבוע הבא הוא יעלה לארץ, אבל השנים נקפות, זה כבר מעל 10 שנים. הם חיים בעוני מאוד לא פשוט. קרוב תזכו לבקר בבירתנו ירושלים ותישאו תפילה בכותל המערבי. בעוד שבוע תדליקו נר ראשון של חנוכה כאן בארץ ישראל, והאור יורגש גם עמוק בפנים בתוך הלב. אנו מאחלים לכם קליטה מוצלחת ברוח דברי הנביא יחזקאל: והוצאתים מן העמים וקיבצתים מן הארצות, והבויתים אל אדמתם וראיתים אל ערי ישראל באפיקים ובכל מושבי הארץ. ברוכים הבאים לישראל, עלו והצליחו. אני רוצה לומר תודה לעולים החדשים על סובלנות של שנים ארוכות. תודה שאתם בבית, תודה שלא איבדתם תקווה מאיתנו. ואנחנו נמשיך ונאבק, ובקרוב נביא את המתווה המלא. כולנו כאן כדי שתרגישו בבית, בביתכם החדש, ונברך אתכם בבריאות טובה ואיתנה, בימים מרגשים וטובים עם משפחותיכם, ימים של שגשוג, של הצלחה, של קליטה והשתלבות, ובעיקר בבית החדש שאליו השתוקקתם כל כך. ברוכים הבאים הביתה למדינת ישראל.